אז אני רואה שבאולפנים מריצים את בנט בחזרה לראשות הממשלה. סקר שנערך אתמול בערוץ 12 מראה שלבנט 2026, אם היו בחירות, יש 23 מנדטים, ולליכוד 22. אם אנחנו מחלקים את מפת הגושים, זה יוצא של האופוזיציה, אם לפי הנתונים האלו יש 66 מנדטים ולקואליציה 49, וחד"ש תע"ל עם עוד 5 מנדטים. נפתלי בנט זה הדוגמה לכמה הסקרים הם לא נותנים שום דבר, כי כל פעם הוא מקבל בסקרים ציונים מטורפים, ובתכלס הוא בקושי עובר את אחוז החסימה או שמגרד שם את הלמטה. אז אל תדאגו, נתניהו כמו תמיד בסוף ישתה לו את כל המנדטים. מה אתם חושבים על זה? תכתבו לי בתגובות.